תשמע, עשו פה עבודה יפה, תומר, בשיפוץ האצטדיון, בכל מה שקשור גם ליציעים. אני זוכר שפעם היו פה סלעים במקום יציעים. היום האצטדיון כמעט מלא ביציעים. עמדת שידור נהדרת, כיף להיות פה, באמת כיף להיות פה. כן, בהחלט כיף להיות פה. בעונה שעברה נוכחתי כאן כמאמן במספר משחקים, ובהחלט תענוג גדול. אצטדיון מושקע, לא גדול, אבל בהחלט חווייתי. כן, קצת יותר מ-5,000 מקומות. לא מלא, ואני בלשון עדינה אומר את זה, אבל יש פה חבר'ה שינסו לדחוף קדימה את השחקנים שלהם. הפועל חיפה, כאמור, עם מטרה ברורה, מעפלה לחצי גמר גביע טוטו, ואולי, אולי, שם תחכה מכבי חיפה. עוד הצצה ל-11 של נוף הגליל, ודיברנו על נחמני ועל פרייטר, ועל השינויים הקפואים שעשה אוכנבוים. כן, השינוי הקפוי העיקרי אולי הצוותו של כחלון בצד שמאל, נחמני ופרייטר, שני חלוצים איכותיים שינסו לשחק על שני הבלמים של הפועל חיפה. אורי ריינשרייבר, כאמור, האיש שינהל היום את ההתמודדות הזו, עד איתו מידן ברנשטיין יעזרו לו, הושמד ג'די השופט הרביעי. שני קפטנים ותיקים, ג'ניה ברקמן, שחוזר לקבוצה שבה גדל למעשה, ודור מלול, האיש שגם הוא מזוהה כבר יותר מכל עם הפועל חיפה. הנה עוד הצצה להרכב של אלישה. אלישה לוי שומר על מערך ה-4-5-1 שלו, עם בוגנים, ממן וטורג'מן, שלישייה קדמית איכותית. כובשת, הפועל חיפה כובשת 5 שערים בשלושת המשחקים, אבל משחק רביעי ב10 ימים זה משהו שלא הוגרה לשום קבוצה בבית הזה, והמשחק אולי הכי משמעותי. מעניין יהיה לראות איך חיפה תתמודד. הכל מוכן, המחזור הרביעי בגביע טוטו, אצטדיון גרין, הפועל נוף הגליל והפועל חיפה. אנחנו מוכנים, יוצאים לדרך עם הפועל חיפה שרוצה כרטיס כבר הערב לחצי הגמר. היא לא רוצה להשאיר לבני סכנין את ההזדמנות הזו. כאמור, הפועל חיפה מגיע לכאן אחרי 1-0 על קריית שמונה. הניצחון הזה, השער של אלון טורג'מן. גם אלון טורג'מן, שחקן שבהחלט יהיה לו מה להציע בליגה הזו. עונה שנייה בקדנציה השנייה של טורג'מן והפועל חיפה. הקדנציה שלו באוסטריה, וכבר חוזר להראות מה הוא יודע ואוהב לעשות בכדורגל שלנו. ג'ניה ברקמן, שם מאחור, בצד של נוף הגליל. יחד עם בה, הספרדי עם שורשים בסנגל, שנבחן במועדון. אחרי המשחק מול קריית שמונה, האיש הזה עם הכדור עכשיו בא, קיבל מחמאות מאוכנבוים, שיחק בליגה החמישית בספרד בעונות האחרונות. בוא נראה אותו קופץ מבלי לזלזל בליגה החמישית, קופץ לפה לליגה הבכירה שלנו. פערים, בהחלט יש פערים גדולים, אבל עד עכשיו, כמו שאמרת, משחק שלישי שהוא משחק בנוף הגליל, ואוכנבוים כנראה שבע רצון ולא חתך אותו מוקדם, כך שהוא רוצה לראות אותו עוד ועוד. למרות שיש לו גם את אקווה שחוזר ממכבי חיפה ומושל לעונה נוספת, יש לו לא מעט בלמים. כן, אז מי שכן נחתך, אחד הנבחנים היה החלוץ הקולומביאני חוסה ולנסיה, אבל עכשיו הפועל חיפה רוצה לצאת להתקפה הראשונה שלה, אבל המסירה אחורה לחנן ממן, זה עדיין במצב מסוכן מבחינתה של נוף הגליל, עוד כדור לתוך הרחבה, אבל פה זה נגמר. אם נתקן את המערך של נוף הגליל, השוקרני משחק בעמדה שבה הוא שחק במשחקים הקודמים, בקישור. צ'וקול הוא זה שמוסט לעמדת המגן השמאלי, וכחלון נשאר בצד ימין, יחד עם שלושת הבלומים, אזולאי, בא וברקמן. כן, ואוכנבוים, המאמן של נוף הגליל, האיש שחולש על אזור הצפון בשנים האחרונות, הקדנציה הרביעית שלו במועדון, אימן את נצרת עילית אז, ב-99 עד 2003, בין 2017 ל-19, עוד איזה קדנציה בדרך, ובעונת 2018-19, הוביל כבר את הטבלה עם נוף הגליל במשך רוב העונה, אבל נוף הגליל סיימה שלישית, ולא הצליחה לעלות. ניסיון של לחץ טוב של נחמני, אבל מבצע את העבירה. ברקמן מגיע ראשון אל הכדור הזה. דודו טוויטו, מצד שמאל של הפועל חיפה.
והנה אלישע לוי, בן 63 אלישע, הגיע להפועל חיפה במהלך העונה שעברה, החליף אז את חיים סילבס, ונשאר במועדון, שנים האחרונות בהפועל כפר סבא, אבל קריירה גדולה מאוד, ארוכה, עם אליפויות, במכבי חיפה, גם שלוש פעמים לגמר הגביע, פעם אחת לשלב הבתים בליגת האלופות, לא נזכיר לאוהדי מכבי חיפה את המאזן אז, אבל אין ספק קריירה גדולה מאוד למאמן אלישע לוי. טוויטו, סירה לא טובה, אני אראה משהו מנוף הגליל, עם סתיו נחמני, מצליח לעבור, עדיין נחמני! יופי של ניסיון, מאלץ את לויטה לגעת לקצות האצבעות ולהדוף לקרן ראשונה. נוף הגליל עם יום ראשון? כן, עבודה טובה של שולקרני, ואז השאיטה קדימה של נחמני, הכלילות הרגליים שלו, המהירות וגם הדיוק בביתה, לויטה עם תגובה טובה. כן, יופי של ניסיון של סתיו נחמני, ותגובה טובה של לויטה מגיע להפועל חיפה, השוער במקומו של רן קדוש, שחוזר לבני יהודה. לויטה כבר בן 35. עוד. הכדור הזה לא מגיע לאחד מהשחקנים של נוף הגליל שעכשיו צריכה להיזהר, כי הפועל חיפה יוצאת קדימה עם שלושה ארבעה שחקנים. זה יכול להיות מאוד מעניין. קל הראל עם המסירה, זה עכשיו לתוך הרחבה, אבל קרן בצד השני. חזרה מהירה וטובה של קו ההגנה של נוף הגליל, מונים שם בוגנים. כאן יש איזשהו יתרון מספרי של שניים על אחד, אבל תראה את החזרה המהירה, חמישה שחקנים, ההתמהמהות של בוגנים, למרות הניסיון הנכון שלו לחדור לעומק, עדיין מחמאות לחזרה המהירה של הגנת נוף הגליל. כן, אז אולי שם שם את הרגל ושולח את הכדור לקרן. בואו נראה את הפועל חיפה עם הקרן שלה, גם ואבא הגיע כדי לעזור, קרן קצרה, חנן ממן, אין הרבה אדומים שם בתוך הרחבה, עכשיו העסק מתפזר, ברקמן מגיע ראשון, נוף הגליל יכולה לצאת ולנשום קצת אוויר, נחמני מקבל, יופי של התקפה, כדור גדול לצד השני, והניסיון לעבר השער, הכדור נינץ בקורה, עוד ניסיון, וזה לא נכנס, הכדור של צ'קול, ונוף הגליל קרובה מאוד, ונוף הגליל שולחת מסר להפועל חיפה. אנחנו מאוד מסוכנים בהתקפות מתפרצות. עצירת הכדור של נחמני, צ'קול כמעט מסיים עם 1-0. יופי של מתפרצת. כן, יופי של מתפרצת. גם נחמני מניח את הכדור הצידה לשוקרני, ושוקרני מזהה שם את צ'קול שמצטרף בצד הרחוק. צ'קול גם בועט בצורה טובה, וכדור ננץ בעמוד השער. התקפת המעבר הזו מגיעה אחרי קרן של הפועל חיפה, כשנוף הגליל מותירה שלושה שחקנים בחלק הקדמי, ולכן יש לה הרבה מאוד כלים בכדי לצאת מהר קדימה. בחור הצעיר הזה, זה צ'קול שגדל בנוף הגליל, שישה שערים היו לו בעונה שעברה. כרטיס השחקן שלו שייך למכבי חיפה, היא קנתה את ה... היא לקחה את הכרטיס הזה לפני שנתיים. היום הוא משחק בנוף הגליל, ואיזה יופי של תנועה, בוגנים, בין שלושה שחקנים. מה הוא עושה? מחפש את פדידה ומוצא אותו, ארבעה אדומים בצד השני, בתוך הרחבה. פדידה הולך לרגל שמאל, והכדור הזה מורחק על ידי בא. יופי של קצב יש לנו כאן. כן, התקפות מעבר טובות מצד שתי הקבוצות. בוגנים שוגל את העמי, יצא להכניס את הכדור עם רגל ימין. שלושה שחקנים של הפועל חיפה ממתינים בצד הרחוק. ברגע שהוא מעביר את הכדור לשמאל, קו ההגנה מסתדר עם הפנים קדימה. תורג'מן. גל הראל נלחם על הכדור הזה, זה יישאר של הפועל חיפה. כן, החבר'ה שהגיעו מחיפה עושים שמח, ועכשיו הם יכולים לעשות עוד יותר שמח כשחנן ממן מקבל את הכדור, מנסה להכניס אותו, אבל צ'קול עומד לו בדרך, וזה יוצא החוצה. באנו לאיש הזה, חנן ממן, עם הסאגה שהגיעה לסיומה. זה לתוך הרחבה, ברקמן עולה גבוה כדי להרחיק. נראה לי מנהיגיכה,
עוד כדור לעבר השער, וגם זה כדור לא מספיק טוב של חנן ממן. אחד הסמלים של הפועל חיפה, אותם לשנתיים נוספות, יזכה לשדרוג בשכר שלו. עכשיו בוגני מקבל מהאוויר ליד הקורה. נוף הגליל צריכה להיזהר כי הפועל חיפה מתקרבת. שלושה בלמים לנוף הגליל וכדור אחד ארוך מוצא את בוגנים חופשי לחלוטין. יכול להיות שקו ההגנה ברקמן צריך להיות הרבה יותר קרוב בקו שלושת הבלמים, לא לחכות לסגירה של כחלון, לא לאפשר לבוגנים להיות לקבל את הכדור בנגיעה אחת לכיוון השאר. ויקי כחלון, יש פה עבירה ויש שריקה ראשונה של ויקי כחלון, הגיע מהפועל רמת השרון, עבירה של בוגנים. אתה יודע מה, זה היה נראה הרבה יותר גרוע קודם לכן מאשר עכשיו בהילוך החוזר. נראה כמו שיותר מה שכחלון זורק את עצמו מאשר עבירה. טוב, ניתן את הקרדיט לריין שרייבר. הראל, יופי של מסירה, פותח את זה לצד ימין לדור מלול. עם טורג'מן שטוען לנגיעת יד, אבל ריין שרייבר שעומד מאוד קרוב אומר לא היה שום דבר, אפשר להמשיך לשחק, ונוף הגליל עושה את זה עם יבגני ברקמן. כחלון איתו, ברקמן לכחלון, איך התקפה זו מסתיימת? כמעט 1-0, ושוב נוף הגליל כמעט עוקצת את הפועל חיפה. נחמני כמעט עושה את זה, עוד קרן לקבוצה של אוכנבוים. נציאה מצוינת, ברקמן יוצר שניים על אחד על טוויטו יחד עם כחלון שמרים את הראש, תנועה נהדרת של סתיו נחמני, אבל אבא מצליח בשנייה האחרונה שם להרחיק את הכדור הזה לקרן. אתה יודע מה, אם כחלון נותן כדור אלכסוני לאחור, עומדים שם שלושה שחקנים עם הפנים שיכולו לבעוט לשער, דניאל סולומון היה קרוב. וכאן נגיעת יד, אבל זה ניתז מהגוף וזה בסדר, מהברך. אז אנחנו עם ריין שרייבר במקרה הזה. קרן להפועל נוף הגליל, כדור לא רע בכלל שמסתובב אל תוך הרחבה, קל ירד שם, הפועל חיפה מרחיקה. קצת יותר מ-10 דקות, קצב לא רע בכלל, כבר רשמנו כמה הזדמנויות, רשמנו קורה אחת, הצד של נוף הגליל, הזדמנות של צ'קול, ברקמן. יופי של סיבוב של שוקרני. הכדור הזה אבוד, רני כבר שיחק כמושאל בנצרת עילית מהפועל חיפה, והנה לנו פוגש את האקזיט. ושימו לב לרן זהבי בהרכב של פס והערב אצל מיטיולן במוקדמות של ליגת האלופות אחרי 3-0 של ההולנדים. זהבי ממשיך לעשות דברים נהדרים בקמפיין האירופי בינתיים עם איינדובן. דולב אזולאי, גם דולב אזולאי חוזר לקבוצה שבה גדל, שיחק בין מכבי נתניה בשלוש העונות האחרונות. שער אחד היה לו בעונה שעברה בליגה עם נתניה בתיקו 2 מול מכבי תל אביב, והיא שם במחזור השלישי. וזה האיש אזולאי שכבש והשווה מול קריית שמונה במחזור הקודם בגביע הטוטו עבור נוף הגליל. נחמני, ירידה טובה של וואיטה. האיש שמגיע להפועל חיפה אחרי 7 עונות בהפועל באר שבע, וגם הוא למעשה חוזר לקבוצת נעוריו בגיל 17 אחרי ששיחק בילדים בהפועל חיפה, עבר לבני סכנין. וואיטה הגיע לכפר סבא כשאני אמנתי אותה ב-2010 מערבה. בוא נראה את המתפרטת הזו עם גל הראל, אל בוגנים, כדור טוב, ברקמן עליו, אבל איפה ההצטרפות עכשיו של החברים? אין הצטרפות ובוגנים מסתבך. ריין שרייבר בכל מקרה שורק לעבירה שלו. עושה הרבה צרות בוגנים ברחבה של נוף הגליל, בחור בן ה-20.
לא מוותר, לוחץ, אומנם מבצע עבירה לברקמן, אבל פותח את המשחק בצורה טובה, משנה עמדות, נייד, מהיר, טכניקה טובה, וגם סתם נחמני מנגד, בהחלט בפתיחת משחק טובה. אמרנו את השם הזה, קווין פרייטר, ניסה להילחם שם על הכדור, אבל זה לא צלח. הג'מייקני בן ה-26 שמגיע ממכבי נתניה. 5 שערים היו לו ב-31 הופעות בליגה הבכירה בעונה שעברה. שיחק בארצות הברית בליגת המשנה, גם קצת בליגה ההודית. פרייטר עשה סיבוב, היום בנוף הגליל. טוויטו. ממן, הולך ימין עליהם מלול. מלול לא עובר, אין עבירה. עכשיו יש ריקה לעבירה. מיין שרייבר אומר למהבא שהוא השתמש קצת בידיים, קצת בגוף. תופס שם במכנס. כחלון, יופי של התקפה בינתיים של נוף הגליל, עוד כדור לרחבה. תראה כמה חופשית שוקול בכל פעם שהכדור עובר מצד לצד, חנן ממן לא מלווה אותו עד הסוף. בוא נראה את הכדור הזה, ואיזו הצלה של לויטה משלושה מטרים. פרייטר חייב לכבוש, אבל השוער של הפועל חיפה עוזר לה לא לספוג כאן, יופי של תגובה שלו. שוב, אז דיברנו על החופשיות של צ'וקול, זה עוזר לו להגביה את הכדור, פרייטר מקבל את הכדור של לויטה בכלל בקצר. פרייטר צריך לנגוח את הכדור ישירות לרשת, לא לקרקע, הנגיחה לקרקע מאפשרת ללויטה לצמצם מרחק, זורק את עצמו ומונע שער ודאי, אבל עם כל המחמאות ללויטה, זו החטאה ענקית של פרייטר. לגמרי, לגמרי. מהזווית האחורית יכולנו לראות כמה זמן היה לפרייטר, פשוט. לנגוח את הכדור ישירות לרשת, ולא כלפי מטה. קצת יותר מרבע שעה נוף הגליל עם שתי הזדמנויות ענקיות לעשות 1-0. עכשיו מלול מסדר לעצמו את הנגיחה האחת. עכשיו גם זוכה בכדור הזה. ומקבל את השריקה לעבירה. פועל חיפה בעונה שעברה במקום התשיעי בליגת העל. עד עכשיו בגביע טוטו, 7 נקודות בשלושה משחקים. עבירה של נחמני, אחרי 1-1 והתיקו מול חדרה, ניצחון 3-2 על סכנין ו-1-0 על קריית שמונה. עמדה מצוינת, ניצחון היום והיא תהיה בחצי גמר גביע הטוטו. סרדל למלול. עכשיו זהו חנן ממן, פועל חיפה מניעה כדור בסבלנות, תורג'מן לא מספיק מדויק. פועל חיפה מניעה בסבלנות אבל מניעה לא חכם. מול מערך של 5-3-2 היא צריכה לשחק מהקווים ולא דרך האמצע. יש לה את טוויטו ובוגנים משמאל, את מלול וממן בימין, מול צ'וקול בצד אחד, מול כחלון בצד הנגדי, שם היתרון שלה, לשם היא צריכה להביא את הכדור כמה שיותר מהר. תורג'מן מתלונן לעבירה, הוא לא מקבל. אלון תורג'מן בן 30. שני שערים בליגת העל במדי הפועל חיפה בעונה שעברה. ביונת 2017-18 קבע 12 שערים בהפועל חיפה. איזו עונה הייתה לו אז. אחר כך הוא כבר יצא לסיבוב שלו באוסטריה. כדור הזה לתוך הרחבה. הרחקה של לא הייתה. 0-0 בינתיים. מעט 18 דקות כאן בגרין. בינתיים קריית שמונה והפועל חדרה בלי שערים אחרי מחצית אחת. הבית הזה
נוף הגליל, יש עוד קרן. עונה שעברה בליגה הלאומית היא כבשה 57 שערים. נוף הגליל הכי הרבה בליגת המשנה. והנה זה הבחור הזה, אמנם נראה לכם צנום אבל עושה רעש, ואנחנו נהנים מהטיפוף הזה. אחראי על האווירה כאן. אנחנו רוצים להזמין אתכם לבחור את השחקן המנצח. כנסו לאפליקציית ספורט אחת ואולי תזכו בפרסים. הללי אורגינל עם יוני הללי, כל שישי ב-11 בבוקר, ב-104.5 צפון ובכל זמן באפליקציה. מהנדסים ומהנדסות, תתחילו לארוז. שיכון ובינוי מגייסת לפרויקט תשתיות חדשני בארצות הברית. מוציאים כרטיס אדום לכאבים. BQ Laser Sport. BQ Laser. נפתח המשחק הזה בקצב באמת גבוה, עם הזדמנויות לשתי הקבוצות. קורה אחת של נוף הגליל, החמצה גדולה של פרייטר. חיפה הגיע לחצאי הזדמנויות. סך הכל אנחנו מרוצים. כן, בהחלט, אבל המחמאות בעיקר לנוף הגליל. קצב נהדר, מניעת הכדור בצורה טובה, יוצאת מהר קדימה, מאיימת על השער, מצרפת לא מעט שחקנים, בהחלט אוכנבוים יכול להיות מרוצה מ-20 הדקות הראשונות. כל ממשיך עם הכדור וזורק שניים, שלושה שחקנים עכשיו וברחבה. כדור עונשין ב-11 מטרים לנוף הגליל אחרי פעולה אישית נהדרת של הבחור הזה. ריינשרייבר אומר פנדל. פוסק נכון לטעמי, עוד לא ראינו את ההילוך חוזר, אבל צ'וקול עם פעולה אדירה, או מטעטע שם בשלושה שחקני הגנה, ובסופו של דבר מול ואבא חולף על פניו, תראה כמה פעמים הוא עובר אותו. פעם אחת על הקו, פעם שנייה בין הרגליים, פעם שלישית חוזר על גל הראל שם, עכשיו נכנס לתוך הרחבה, ולא ואבא, אלא דור מלול, הוא זה שמכשיל אותו. כן, אז כדור עונשין מ-11 מטרים, ברור, לזכותה של הפועל נוף הגליל. קווין פרייטר הוא האיש שנשלח למשימה מול אוהד לויטה. קודם הם יפגשו הרבה יותר קרוב מזה ולויטה ניצח. בואו נראה עכשיו בדקה 21 פרייטר יכול לעלות את נוף הגליל ליתרון. איזה יופי! פרייטר עם ה... אפשר להגיד עם הפננקה הנחמדה מאוד הזו אל מרכז השער, זורקת לויטה, והפועל נוף הגליל עם 1-0 על הפועל חיפה. יופי של שער. כן, יופי של שער שמגיע מפעולה אישית גדולה של צ'וקול. אוכל בואי מחייך שם חיוך קטן, אבל... היה לו מזל שהוא כבש, זה מה שהוא חשב. זה מסוג הדברים, שזה נכנס, זה מדהים, כשאתה מאמן של שחקן שמבצע את הפננקה הזו, אם הוא מחטיא, חסר לו מה שהוא היה מקבל מאוכנבוים, אבל ביצוע מושלם של פרייטר, זורק את לויטה, מקפיץ את הכדור עם הרבה ביטחון, טווח הרצה קצר, את החצי הטעיה עם העצירה, רואה לאן לויטה נופל, ואז הכדור עמוק ברשת. יופי של שער ויופי של משחק אנחנו מקבלים ב-22 הדקות הראשונות. כן. אז זה האיש, פרייטר, קודם לכן נחמיץ, עכשיו מחזיר, עם ביצוע מושלם לפנדל הזה, ונוף הגליל. עם 1-0. אז זה מחזיר, אוכנבוים רוצה 2-0 כבר, יכול היה להוביל 2-0. תראה את אוכנבוים פה בטירוף, עוד שנייה נכנס אל קר הדשא. הקבוצה שלו בעל סחרה, פתחה נהדר את המשחק הזה. לפני המשחק כל הדיבורים היו, אתה יודע, לפועל חיפה, ניצחון יהיה לחצי גמר. נוף הגליל אמרו שלא יבנו עלינו לתת להם משהו באיזושהי מתנה, וזה אכן לא קורה. אבל הפועל חיפה עכשיו בצד השני. מסתדר עם זה מרינוביץ', הדור לא עובר את הקו, השוער הניו זילנדי עם שורשים עתיקים בקרואטיה, סטפן מרינוביץ' בן 29, שיחק בניו זילנד בוולינגטון פניקס בשתי עונות האחרונות, שם לא ממש שיחק בעונה שעברה, יותר התייבש על הספסל, ובצ'מפיונצ'יפ הייתה לו הופעה אחת עם בריסטול, MLS קצת עם ונקובר. עכשיו הוא כאן רוצה לעזור לנוף הגליל מול הפועל חיפה. הנה ההזדמנות של פדידה, מנסה לסדר לעצמו ביתה, ופדידה מסתבך ומאבד. פדידה מחפש לחזור לרגל ימין בכדי לבעוט, מקבל כאן הזדמנות לרוץ כמעט מקו מחצית המגרש קדימה, בור גדול בקישור, בא מאחר בסגירה וגם מסובב את הגב.
לב אזולאי עם סגירה טובה, הגיע בזמן הנכון לחיפוי וגם נפגע. אז הפועל חיפה תקועה על 7 נקודות, ומי שהכי מרוצה מהמצב הזה היא כמובן בני סכנין, מייחלת למעידה היום של הפועל חיפה. ערב עוד צעיר מאוד לפנינו. לחלוטין דברים יכולים להשתנות, ובדיוק כמו שהפועל חיפה תלויה בעצמה, בני סכנין בתוצאה שכזאת תהיה תלויה בעצמה, אבל זאת לא סותם את הגולל על הפועל חיפה. שוב פדידה. הפועל חיפה שולחת הרבה שחקנים להתקפה הזו עם דור מלול. יחד עם חנן ממן. עכשיו גל הראל, הצטרפות בצד שמאל, אבל גל הראל שולח את הכדור חזק מדי לטורג'מן שנמצא בנבדל. גל הראל מנסה בכוח למצוא את טורג'מן, קו ההגנה נסוג, במקום להסיט את הכדור עוד פעם לצד שמאל, לטוויטו שיוצא וחופשי לחלוטין. כל חיפה צריכה להיות הרבה יותר סבלנית בהנעת הכדור. בחר בגביע טוטו, הפועל ירושלים. רוצה גם היא חצי גמר, היא תפגוש את מכבי פתח תקווה שלא נראה טוב, הפועל תל אביב שמקווה לנעידה של הפועל ירושלים, התארחת אצל מכבי נתניה שרשמה במחזור האחרון ניצחון ראשון בגביע הטוטו, אז גם מחר סימן גביע הטוטו והולך להיות מעניין. נוף הגליל רצה עם ויקי כחלון, מקפיץ את הכדור להרחבה, נוף הגליל שוב עם הרבה לבנים ועוד כדור שטס כמעט שקול שקודם לכן גרם לפנדל והביא את המצב לנוף הגליל, יופי של ביתה, אבל זה יוצא החוצה. תראה כמה חופשית שוקול, כבר בכדור הראשון של כחלון, וכאן הוא יכול היה לפרגן חזרה לכחלון, להקפיץ את הכדור לרחוק, הפעם ביתה לא מספיק טובה, ואם חנן ממן לא ירוץ שם לאורך הקו ויסייע לדור מלול, פועל חיפה תהיה בבעיה. דור מלול מכווץ לכיוון הבלמים בגלל שיש שם שני חלוצים, ואז שוקול מגיע מאגף חופשי כל הזמן. קרני מול טוויטו, עוד כדור לתוך הרחבה ועוד הרחקה. כדור טוב של פדידה, עכשיו מקבל בצדק את השריקה לעבירה. אתה יודע, זה נראה שיש קבוצה אחת שרוצה הרבה יותר, וזו דווקא נוף הגליל. ציפינו אולי שהפועל חיפה יודעת מה מונח על הכף, חצי גמר. העייפות עושה את שלה מצד אחד, וגם הרצון האדיר של שחקני נוף הגליל. באים מאוד מאוד דרוכים, מאוד מחויבים למשחק הזה. מה, הבחור הזה עובד קשה מאוד. אתה יודע, כשהגענו לכאן היו רוחות נעימות בנוף הגליל, אבל כשאתה עובד כל כך קשה, אז אתה גם מזיע. רוח, אבל החוץ עדיין יש. לגמרי, לגמרי. ברגמן בעבודה טובה. ומקלקל עם מסירה לא נכונה. פה שחקן של נוף הגליל ש... שרו על קר הדשא באזור מחצית המגרש, אבל חנן ממן הולך אל השער ומגלח את המשקוף של מרינוביץ'. כדור מצוין של חנן ממן, יודע לבעוט מחוץ לרחבה. ופרייטר, בוא נראה מה היה עם פרייטר, עכשיו לא הייתה באה אליו, והשניים ממשיכים בדו-שיח הלא נעים על קר הדשא. עכשיו החברים מגיעים כדי להרגיע. פרייטר אומר, חבר'ה, אתם לא ראיתם, הוא עשה לי משהו. יש את השופט הרביעי, וגם הכוון עדי תום נמצא שם באזור האירוע, ואף אחד מהם לא מסמן שום דבר לריינשרייבר. לא הייתה ממשיך עם פרייטר שמסתובב לספסלים, אומר, תעזוב אותי, בחיית. ברקמן. שוקרן, אני פותח רגליים, זה מגיע ללא הייתה. ללחוץ את הפועל חיפה בשטח המגרש שלה. 28 דקות באמת נהדרות של הקבוצה של אוכנבוים. הנה, הרומן ממשיך, ועכשיו יש ריקה לעבירה. לא הייתה, משחק לידיים של ריינשרייבר, דוחף עם שתי הידיים. זה ברור,
הפועל נוף הגליל מקבלת את העבירה. יותר מדי עבירות מבצע לו הייתה נכנס לעימות המילולי הזה וגורר אותו תוך קר הדשא מיותר. הוא עשה גם לפני כדקה שתיים עוד עבירה במרכז השדה והיה צריך לקבל כרטיס צהוב בעיניי. הנה, בוא נראה את לו הייתה ופרייטר, זה סוף המהלך, אבל דווקא מפה נראה שפרייטר קצת מפיל את עצמו, אנחנו לא רואים את כל המהלך הזה. בדיוק, קשה, יכול להיות שהייתה שם איזושהי דריכה לא מכוונת תוך כדי יציאה קדימה, אבל אנחנו ממש מקבלים את זה בקצה המהלך, קשה מאוד לראות. לויטה בין הקורות, שכל 28 מטרים, הפעם זה היה פחות טוב, בוא נגיד. אנחנו רוצים שוב לקרוא לכם לבחור את השחקן המנצח, ואתם ייכנסו לאפליקציית ספורט אחת, ואולי תזכו בפרסים. כמו חדש. מגדל פיקס, בלי השתתפות עצמית ובלי שהפרמיה תתייקר. רק עלה מחזירה לכם 25% מתנה בתווי קנייה דרינקארד. שנה טובה, אל תחכו לדקה ה-90, בואו ליהנות מים של הטבות עם כרטיס ביטקארד. איזה ים? מה ים? אנחנו פה. זקת שתייה באצטדיון גרין, 1-0 לנוף הגליל, השאר בפנדל של פרייטר, הביצוע המלוטש שלו. שימו לב ליום חמישי האירופי שלנו, הגומלין של הישראליות, ורוצלב מול הפועל באר שבע, מכבי תל אביב אחרי תיקו 0 מול טרנבה, ואחרי השביעייה של מכבי חיפה, היא טיסה לטיול, אני חושב, ביי פארו, לא? אתה יודע, ראיתי סטורי של ברק בחר, הוא יכול ליהנות מהנוף ביי פארו, יש לו נוף יפה מהמלון, המשחק לפרוטוקול שם. שלוש ישראליות על המסך היו וירדו, כמה ימשיכו איתנו גם לפלייאוף של ליגת הקונפרנס. באר שבע מן הסתם נמצאת במצוקה הקשה ביותר, מכבי תל אביב בהחלט יכולה לעשות את זה, וגם באר שבע זה לא גמור, אבל בהחלט לא יהיה קשה יותר מהשתיים האחרות לדעתי. ואם איחרתם קצת והילד לא נרדם, אז תראו מה עשה כאן הבחור הזה, צ'קול, מה עשה לגל הראל, ואחר כך מה עשה לדור מלול שהכשיל אותו בתוך הרחבה. פנדל ברור, פרייטר תרגם את זה לשער, ושימו לב לצ'קול פה. מבקש לבות, לא קיבל, לא נהנה. אמרת מאור שאולי יש כאלה שפספסו את המהלך הזה, וגם את זה של פרייטר, את הפננקה הענקית הזו, כי הם הרדימו את הילד. יש כמה שחקנים של הפועל באר שבע שלא ירדמו מהמהלך של צ'וקול. עוד ניסיון, אבל לויטה לוקח. טוויטו, הפועל חיפה קצת נעלמה לנו, נרדמה בדקות האחרונות, מאז השאר, צריך להגיד, ואולי אפילו קצת לפני. ושוב, בזכות נוף הגליל, לא צריך להעמיד בנוף הגליל, זה לא שהפועל חיפה חלשה, אלא נוף הגליל גורמת לה להיראות רע, היא לוחצת גבוה, היא אגרסיבית, היא קרובה, היא מניעה את הכדור בצורה טובה, היא יוצאת קדימה עם הרבה שחקנים, שוקרני במשחק מצוין להם עם פתיחת המשחק, סתיו נחמני קצת נעלם לי בדקות האחרונות אחרי פתיחה טובה, אבל בהחלט מחמאות גדולות לנוף הגליל. חנן ממן אל תורג'מן, נאבק קשה מאוד, עדיין לא הגיע לרבע המצב שלו. ובא לא נותן לו לנשום שם, נצמד אליו, גולש, בכל ההגנה של נוף הגליל עושה עבודה טובה. חובש השער, פרייטר, ונצר אצל טוויטו. פטרצי, הברזילאי, עם הכדור הזה. כל הבלגן, פועל חיפה עם הכדור אל טוויטו. נוף הגליל לוחצת עם נחמני, דור מלול. תורג'מן חיפש את חנן ממן, אבל חנן ממן לא הבין את הרעיון. סרדל להפועל חיפה. שמע, הבחור הזה בא. אופי של משחק בינתיים בהגנה של נוף הגליל, ופרייטר עם נחמני, היה צריך אולי למסור לו קדימה, קצת סיבך אותו עם המסירה הזו, אבל נחמני מסתדר, מצרף גם את שוקרני. בינתיים ארבעה
לבנים בתוך הרחבה של הפועל חיפה, צ'קול הולך, כדור גדול! יופי, אבל איפה הכיסוי של טוויטו שנרדם בעמידה? ונוף הגליל כמעט ב-2-0. את הבעיה שראינו עד עכשיו בצד הימני של הגנת הפועל חיפה עם היציאה של צ'וקול, קיבלנו עכשיו בצד הנגדי כשטוויטו נכנס פנימה לסייע לבלמים שלו לשמור על שני חלוצים, ואז כחלון מסתנן מאחורי הגב שלו. עוד פעולה טובה של שני המגינים של נוף הגליל. צ'וקול הפעם על תקן המבשל, כחלון על תקן המנסה לכבוש. בינתיים הפועל חיפה עם עוד ניסיון, וגם זה עולה מעל השער. פועל חיפה בינתיים עם בעיטות מחוץ למסגרת, הפעם הניסיון של פדידה. ונוף הגליל צריכה לתת את הדעת על כך. יש שלושה בלמים ששומרים חלוץ אחד. אחד מהם חייב לצאת לקו קישור ברגע שמסתנן. ראינו את זה את חנן ממן קודם, ראינו את פדידה. גל הריל יכול לעשות זה בצורה טובה. חייבים לצאת לכיוון הביתה. בא יוצא, אבל הוא יוצא מעט מאוחר. לא מונע את הביתה הזו לשער של פדידה. 25 הופעות לאיש הזה במדי נבחרת ניו זילנד, לשוער סטפן מרינוביץ'. בינתיים לא נזקק ליותר מדי עבודה. דור מלול, פועל חיפה רוצה שוב מצד ימין, הנה הכנסת הכדור לרחבה, ותראה את הבחור הזה בא, לא רק שהוא לוקח את הכדור, משאיר אותו בתחומי המגרש, מרשים בינתיים הנבחן של אוכנבוים. וגם הכדור הזה מורחק על ידי סולומון דניאל. הנה הום ארבעה. כמה שקט לוקח לסרדל את הכדור, יופי של עבודה. טוויטו. איפה הפרצה בנוף הגליל? בינתיים האיומים מגיעים מחוץ לרחבה. כחלון על קר הדשא, הנה הכדור לברוש של פדידה, אבל פרקמן מפריע לו. עכשיו יצטרכו לטפל ולבדוק מה שלום ויגי כחלון. כחלון נפגע שם, יש שם איזושהי דריכה על הרגל שלו. הפועל חיפה הולכת עם הראש בקיר. הדקות האחרונות מעט טובות יותר מבחינתה, היא מצליחה להיות יותר בשטח המגרש של נוף הגליל. צריכה לשחק מהאגף אבל. אז אם עדיין לא עשיתם את זה, אנחנו מזמינים אתכם להיכנס לאפליקציה שלנו, לאפליקציית ספורט אחת, לבחור את השחקן המנצח, ותוכלו לזכות בפרסים. השחקן מבזבז זמן. השליח לא, 30 דקות והפיצה אצלכם. טוב יום פיצה. פיוסטי בטעם מפרסק, גם ב-19 קלוריות. פיוסטי, the fun side of tea. וואלה, באתר ובאפליקציה. ויקי כחלון מקבל את הטיפול שלו על קר הדשא. בזמן שהשחקנים כבר מתחממים, סקולבין בצד של הפועל נוף הגליל. הרבה מאוד שחקנים צעירים יושבים היום על שני הספסלים. אין במה ראויה מזו לתת להם קצת את ההזדמנות, להריץ את השחקנים, לתת ביטחון ולבדוק מי אכן כבר בוגר מספיק כדי לשחק בליגה הבחירה. או, זה כבר משהו אחר, זה כבר הבוס של החבר'ה, הרואה בן אדם עם ניסיון, זה לא ילד. יום שישי, גלדבך מול ביירן, הבונדסליגה חוזרת, אתם מוזמנים. אתה רואה שזה מקצוע, נכון? לכל זמר, זמר חימום, לא? אז גם לכל מתופף יש מתופף חימום. כן, לגמרי, אבל תשמע, גם הבחור הצעיר עשה עבודה טובה. הפס פה נשמע הרבה יותר איכות. כן, כן, בהחלט, בהחלט. פדידה. בוגני מנסה בעקב, אבל נעצר אצל פרקמן. עם כל הניסיון של ג'ניה פרקמן, יופי של מסירה גם, פרייטר, מי הוא מחפש? סולומון
דניאל, וזה הולך אחורה, נוף הגליל משחקת מאוד בוגר בינתיים, לא עושה טעויות, כשאפשר היא רצה, וכשצריך, היא משחקת את המשחק המסודר. תושש. זה של הפועל, סליחה, של נוף הגליל. אחרי ההתערבות של גל הראל. אנחנו מתקרבים לאט לאט לסיום המחצית הראשונה. ובסביבות הדקה ה-20, הקבוצה של אלישע לוי נעלמה. בטח מבחינה התקפית, אנחנו לא רואים אותה כאן. גם עד הדקה ה-20 היא לא הרשימה יותר על המידה, והרבה מאוד מחשבות לאלישע לוי לקראת המחצית השנייה שתסתיים בעוד כ-6 דקות. הנה, עכשיו זו ההזדמנות של פדידה, יש לו את חנן ממן ובוגנים, פדידה בינתיים לבד, עכשיו המסירה לממן, איך התקפה הזו של הפועל חיפה מסתיימת, מה עושה חנן ממן? מחזיר לפדידה, וברקמן מעיף את זה לכל המגרש, אל נחמני. איי, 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 פדידה היה צריך להיות יותר החלטי, גם ממן. גם פדידה היה צריך להיות החלטי יותר, וממן היה חייב לשעות קדימה הרבה יותר מהר, לא לחכות לקבל את הכדור לרגל. 3-3, העובדה שהמסירה של פדידה לממן הייתה לרגל, אפשרה שוב להגנה של נוף הגליל לחזור. שוב ממן, עם הלול, מחזיר לחנן ממן, 3-4 כבר מצטרפים. אוף סייד של דור מלול. אבל אלו פעולות שחיפה צריכה לעשות הרבה יותר. לייצר את השניים על אחד, וזה פעם יחידה אולי שאנחנו רואים את דור מלול וחנן ממן יוצרים שניים על אחד על צ'וקול בצד ימין, צריכים לעשות אותו דבר בצד שמאל. לא ללכת עם הראש בקיר דרך האמצע. דרך האמצע הם יאבדו את מרבית הכדורים. משחק הפתיחה של העונה החדשה בפרמייר ליג, ברנטפורד מחכה לארסנל. ולפייר אמריק אובמיאן. איזה כיף שהליגה האנגלית חוזרת. נדבר על זה קצת גם בהפסקה כאן. שוקרני לכחלון, למהר עם המסירה לנחמני. נחמני מנסה לעבור בין שניים, אבל ואבא מפריע לו. דניאל. מלול, כבר יש לו כאב ראש מצ'קול, ושוב דור מלול עושה עבירה. הפעם ריינשרייבר אומר שזה היה נקי. הפועל חיפה לעוד מתפרצת עם פדידה. עכשיו מרים את הראש, אל חנן ממן מקפיץ את זה לראש של תורג'מן. ברקמן שוב שם בינתיים במשחק נקי מטעויות ליבגני ברקמן. מי שלא נקי מטעויות, היא ההגנה של הפועל חיפה, נחמני נעצר אצל ואבא, שככל הנראה מונע את ה-2-0. לא הייתה עם הטעות. נחמני אולי היה צריך להיות פחות אנוכי, פרייטר היה צריך לדבר איתו, פשוט להסיט את הכדור שנייה אחת לפני, פרייטר היה פוגש אותו בדרך לשער נוסף. ברקמן בהחלט במשחק יוצא מן הכלל עד עכשיו. הפועל חיפה עם חנן ממן, זו ההזדמנות לשוויון, חנן ממן נכנס עמוק מדי, הזווית כבר נהיית הרבה יותר קשה, ועוד הזדמנות הולכת לאיבוד. החלטה לא טובה של חנן ממן, שוב, הפעם בצורה טובה, באים מהקו, זה השניים על אחד באגף, חנן ממן נכנס פנימה, מושך את כל קו ההגנה, תראה, שלושה שחקנים עומדים מאחור, גם פדידה נמצא שם, גם בוגנים נמצא שם, חנן ממן מקבל החלטה לא נכונה. ורצה לסיים את זה לבד בסופו של דבר, כי כבר לא הייתה אפשרות מסירה. אלכסון לאחור, חייב היה לתת את האלכסון לאחור. 3 דקות לסיום המחצית. נוף הגליל, בינתיים נראית טוב מאוד, צריך להגיד כאן, באצטדיון שלה, אולי בדרך לניצחון ראשון במפעל. אבל יש עוד זמן. ברקמן
הולך לעבר השער, מכיר מצוין את האצטדיון הזה. ברקמן נולד בנוף הגליל, גדל בקבוצה הזו. יבגני ברקמן בן 29, חזר לפני שנתיים, שיחק בהפועל כפר סבא, שם היה שתי עונות וחזר לנוף הגליל, היה 8 שנים בנוף הגליל. שלים שתי עליות רצופות, אחת עם כפר סבא, שנייה עם נוף הגליל, והפעם גם מקבל את הקרדיט בליגת העל. המשחק הזה עושה עבודה נהדרת, למרות הביתה לא טובה בפעולה לרל. עם הפועל חיפה יכולה להשוות עוד לפני ההפסקה, בשביל זה היא צריכה להיות הרבה יותר נחושה, מדויקת. הדור הזה יש שאלה. נעשה לתוך הדקה האחרונה במחצית הזו. ופה זה נגמר. עבירה מאחור. איינשרייבר הולך לכיס. ויראה לחנן ממן, הצהוב, אחרי העבירה הזו. הצהוב מוצדק לחנן ממן, הביתה הזו מאחור ברגע של פרייטר. כן, חנן ממן עדיין לא מצדיק, ואני אומר את זה כמובן בחצי חיוך, את הערכת החוזה שהוא קיבל. אל תיקח את זה ברצינות. מחצית לא טובה בכלל של הפועל חיפה, אחרי פתיחה דווקא לא רעה בדקות הראשונות, היא פשוט נרדמה, לא מצליחה לייצר הזדמנויות. אתה יודע, מותר גם לחנן ממן להיות במשחק פחות טוב, הוא נראה מאוד מאוד עייף, הוא נראה לא מספיק נייד. תוספת זמן של 3 דקות למחצית הראשונה. פה כל מיני עניינים, באמת העימות בין פרייטר ללואיטה, את הפנדל, לקח טיפה זמן לבצע. ריינשרייבר נהנה מנוף הגליל, אז הוא נותן לה לרוץ עוד קצת לפני שיורדים להפסקה. הפסקת שתייה. נכון. כחלון. אולי נוף הגליל גם תעשה את ה-2-0 בזמן שיש לה. שוקרני. הולך לאחור. רצי מסירה, אבל יש נבדל של כחלון. אבל עיניים בגב לפטרצי, נותן כדור גדול שם לויקי כחלון שנמצא בעמדת מבדל, אבל פעולה גדולה שלו. כן, הברזילאי בין ה-30, עונה חמישית כבר בנוף הגליל, אלה הגיע בעונת 2016-2017. פדרו סס פטרצי, הגיע מהליגה הסרבית, שיחק בהפועל רעננה, אי שם ב-2014. את הכדורים, פטרצי במרכז המגרש. כחלון, אגף. שני האגפים צריך להגיד, גם כחלון, גם צ'קול מאוד מאוד פעילים במחצית הזו. וזו עבירה. על לירן סרדל. דולב אזולאי, אפשר להתחיל בניחותא לסכם את המחצית הזו ואת מה שראינו כאן. פתיחה לא רעה גם של הפועל חיפה שהלכה ודעכה, אבל נוף הגליל, זה הסיפור של המחצית הזו. כן, נוף הגליל הייתה מאוד מאוד אגרסיבית, דינמית, יצאה עם הרבה מאוד שחקנים קדימה, מוליכה כרגע 1-0 וגם יכלה להגדיל את התוצאה, אבל גם היא, ככל שהדקות נקפו, ב-10 הדקות, רבע השעה האחרונה של המחצית הזו, קצב המשחק שלה מהדח, ואפשר גם את זה להבין אחרי לחץ שהיא הפעילה. הפועל חיפה פשוט צל של עצמה. נחמני, פותח מברים, עדיין סתיו נחמני כל הדרך, עד שדור מלול מגיע כדי להגיד לו, ילד, הגזמת. אבל הילד הזה, נחמני, יעשה הרבה צרות בליגה שלנו. גישה לוי צריך לראות, גם במקרה הזה חנן ממן מאבד את הכדור ומתקשה לרדוף אחרי
דולב אזולאי מבטר גם באיזשהו שלב, נראה מאוד מאוד עייף, יכול להיות איזשהו סחוט, אלי שהלוי יעשה נכון אם יוותר עליו בפתיחת המחצית השנייה. איך ייגמר המאבק הזה בין לואיטה לפייטר? אלישה, זה לא נראה טוב בינתיים, אבל יש עוד זמן לתקן. נוף הגליל עם 1-0 על הפועל חיפה. ריין שרייבר חכה לאישור. בודק שהכל בסדר ואפשר להתחיל את המחצית השנייה. במחזור השישי ובמחזור ה-19, שתי הקבוצות האלו ייפגשו בפתיחת העונה הקרובה של הליגה שלנו. יוצאים לדרך עם המחצית השנייה, 1-0 לנוף הגליל. כדי לחזור, כן, אז עוד לפני זה אנחנו רוצים לשמוע את רענן על מה היה בחדר הלבשה של הפועל חיפה. טוב, אלישע לוי לא היה כל כך מרוצה מהמחצית הראשונה, בעיקר ביקש מהשחקנים שלו להיות הרבה יותר קרובים לשחקנים של נוף הגליל, ובחלק ההתקפי לבוא הרבה יותר מהצדדים, להשתמש במגנים, לתקוף ולצרף כמה שיותר שחקנים לחלק הקדמי של אלון תורג'מן. תודה רענן, כן, יש היגיון בדברים. כן, דיברנו על כך לאורך כל המחצית הראשונה, שהפועל חיפה חייבת לשחק רחב, להוציא את שחקני הכנף לכיוון הקו, לצרף את המגינים שלה, אתה יודע, ואלו מסוג הדברים שאני מצפה משחקנים בליגת העל שיבינו, מבלי שאלישע לוי יידרש לכך במחצית. אז בוא נראה אם השחקנים מיישמים מה שאלישע רוצה. אין שינויים בינתיים. דור מלול, מי שעשה את הפנדל על האיש הזה שהוא רודף אחריו עכשיו צ'קול. חנן ממן, הנה מסירה של ממן ללירן סרדל, שני שחקנים בתוך הרחבה, פטרצי אחד שמנקה את השטח עבור נוף הגליל אבל עושה את הטעות ומחזיר את זה למלול. זה חוזר לאלישע לוי. זכר מתי הייתה הפעם האחרונה שנוף הגליל פגשה את הפועל חיפה בליגה הבכירה, צריך ללכת אחורה ל-2004-2005 עם שני מפגשים שהסתיימו ב-0-0. הבחור הזה בטח זוכר את זה, והוא גם זוכר שבסיבוב השלישי אז הפועל חיפה ניצחה 2-1 כאן משערים של קשטן חסרמה ורובן עובד. עוז בריינווין צימק אז להפועל נוף הגליל, זה היה מזמן. היסטוריה. כן. היום נוף הגליל נראית מצוין. עם פטרצי הולך עכשיו אל הביתה. וכמעט גם מצליח להפתיע את אוהד לויטה. יתרון של 4-3, מהר מעט פטרצי, אבל יש לו משחק נהדר. תראה איך הוא כבר חוזר בכדי לנקות. פשוט תחנה אחרונה בקישור. משחק נהדר של פטרצי. ואבא כועס קצת על פרייטר. לשם שינוי זה לא הייתה. אתה אומר, אז פרייטר הוא הבעיה, אם זה גם אצל לואיטה וגם אצל ואבא. אין ספק, הוא עושה היום בעיות להגנה של הפועל חיפה, הדור מלול. תורג'מן יורד אחורה, משאיר את בוגנים. אני חושב שביקשת לראות את זה קורה. שוב תורג'מן, עכשיו עם הפנים אל השאר, מתקדם שני מטרים ויורה אל... רציתי להגיד יציע, אבל זה יותר נכון, הגדר העליונה הזו. מטווח רחוק, תסכול של תורג'מן, משחק לא טוב שלו, לא מקבל מספיק כדורים באזור המסוכן ולכן לא מאיים על השער. אז אנחנו שוב קוראים לכם לבחור את השחקן המנצח, יכנסו לאפליקציית ספורט אחת ואולי תזכו בפרסים. וואלה, נתת הכל על הכל. וואלה, באתר או באפליקציה. סטרן פילטרד, בירה לא מסוננת.
עוד מעט 5 דקות במחצית השנייה. זה קשה להגיד שהפועל חיפה עלתה בטירוף אל קר הדשא בדקות האלה. אבל יש לה פה יריבה עיקשת בינתיים בדמות נוף הגליל. שוקרני. 4 שנים היו לו עם הפועל חיפה בליגת העל. תראה את הבחור הזה מה הוא עושה. עד שהמגרש נגמר לו. זה של הפועל חיפה. עם שוקרני אין בעיות ללו הייתה. זה נגמר עם חיוכים. נגמר בחיבוקים וחיוכים. לא הייתה. מותר בקורונה אחרי חיבוקים? זה יותר לדייט שני עם השניים האלה. תשמע, החזקנו מעמד 50 דקות. בוא נגיד עוד קצת לפני השידור, ועכשיו אנחנו אומרים קורונה פעם ראשונה, שזה יפה. מתנצל שחטאתי. אלישע הולך מצד לצד, עדיין מחכה לקאמבק של הקבוצה שלו שנעלמה אי שם בדקה 15-20. מעניק של נוף הגליל. מנשנשים להם ביציע, יכולים להיות מאוד מאוד מרוצים ממה שהם רואים. נחמני, גונב לבאבא. כחלון. צד השני, צ'קול מצטרף ואף אחד לא רואה אותו. אולי פטרצי יעשה את זה. כן, הולך אליו, חופשי לחלוטין לבחור מה הוא רוצה לעשות. צ'קול אל הרחבה, פוגע בדור מלול קרן לנוף הגליל. ופרייטר בא בטענה שהוא לא מקבל את הכדור, וכחלון בא בטענה שהוא מצטרף מהרחוק ולא מקבל את הכדור. ומה שהיה הוא שיהיה, הפועל חיפה, הפועל חיפה לא סוגר את הקווים, לא סוגר את ההצטרפות של צ'וקול ושל כחלון. אולי תחכה לשני בכדי להבין. סולומון דניאל, שיחק בעונה האחרונה בניר רמת השרון בליגה הלאומית, גם בחדרה בליגת העל. כמו בן 30, הקשר של נוף הגליל. מחזיר את זה ליציע ומסדר עוד קרן. שימו לב לבחור הזה עם הספרה 8-4, הוא נבחן, אז ניתן פה את נתרץ עבור נוף הגליל שלא הספיקו להדפיס את השם. אני מניח שכשהוא יחתום, אם יחתום, יקבל את השם, את הכבוד. שקול מקבל הרבה כבוד, נכנס לרחבה, אבל נעצר אצל לויטה. שוב הוא עושה צרות צרורות להגנה של הפועל חיפה. היכולת הטכנית שלו, המהירות, זריזות הרגליים, וכאן אולי הוא צריך כבר להרים את הראש ולחפש את המסירה ולא להתעכל בשחקן נוסף של הפועל חיפה. דור מלול, פרייטר, נוף הגליל רוצה את ה-2-0, אבל המסירה לא טובה. אני פה לשם, קרן, אחרי הנגיעה הזו של טוויטו. וגם את המחצית הזו, נוף הגליל פותחת טוב יותר מהיריבה שלה. כן, בהחלט נוף הגליל נראה טוב יותר, ושוב, הפועל חיפה לא משחקת חכם. למרות ההוראות ששמענו שרענן דיווח עליהן, על הבקשות של אלישע לשחק דרך הקו, לנצל לרווח את המשחק, היא לא עושה את זה והיא משלמת ביוקר. נוף גליל מרגישה כל כך בטוחה בעצמה שהיא שולחת את כל שחקני השדה שלה לאזור הרחבה. פרייטר עם הקרן, כדור מסתובב פנימה, וזה יהיה של הפועל חיפה. שני שחקנים על קר הדשא, אחד מהם הוא כחלון שכבר על הרגליים. ואנחנו רוצים להזמין אתכם למשחק של אקס הפועל חיפה, דור פרץ, היום עם ונציה מול פרוזינונה בגביע האיטלקי, הסיבוב הראשון ביום ראשון, ואתם מוזמנים. אחד השחקנים הבולטים והטובים שהיו בליגה שלנו בעונות האחרונות, נאחל לו בהצלחה בקדנציה החדשה באיטליה. סרדל נתקל בעבירה של האיש בלי השם על החולצה. עומר בא.
עכשיו סרדל. קבל את ההוראות מריין שרייבר. הגניב פה איזה אולי טבעת או משהו שלא מצא חן בעיני השופט. כמעט 10 דקות במחצית הזו, עדיין 1-0 של נוף הגליל. הפנדל של פרייטר במחצית הראשונה. כן, עבירה של ברקמן, ריין שרייבר נותן להפועל חיפה להמשיך בהתקפה הזו, חנן ממן. ממשיך עם הכדור, אבל נעצר בקלות אצל פטרצי שוקרני. פרייטר, אי שם בצד ימין. לא מצליח להסתדר עם הכדור הפעם. אבל הפועל חיפה לא מצליחה להסתדר, נקודה, בינתיים. יש פערים גדולים בין החלק הקדמי לקו של 6-7 שחקנים שנותרים מאחור, אז גם בהתקפת מעבר פשוט אין לה כלים לצאת קדימה. דניאל טיפה מלחיץ את יום 4, אבל הבחור הזה עושה עבודה טובה. עכשיו יש שם איבוד כדור וההזדמנות של פדידה. סרדל לא מצליח לעבור, פטרצי, צריך להגיד במשחק מושלם בינתיים לברזילאי של נוף הגליל. לגמרי, מסכים איתך לגבי פטרצי, הזכרנו גם את ברקמן, פשוט משחק יוצא מן הכלל של השניים האלו. כן, ויש תכונה, נכון? אומרים תכונה כשקורים דברים ליד הספסל של הפועל חיפה. חילוף משולש, אולי עוד מעט אצל אלישה לוי, ואפשר להבין את התסכול של אלישה, כי הקבוצה שלו פשוט לא מתפקדת. לא מתפקדת ו... הנה, הנה, אולי עכשיו, אולי עכשיו, חנן ממן, וזה יהיה שער השוויון, ואני חושב שזה שער עצמי של ג'ניה ברקמן. בכל מקרה תורג'מן היה שם, הפועל חיפה חוזרת. ובאותו משפט שאנחנו מדברים על תסכול וחילוף משולש, אז הנה שער השוויון, ואולי עכשיו אלישה ישקול את המסלול מחדש. הפועל חיפה חוזרת לעניינים. כן, אז מנצלת שם את הטעות בהגנה של נוף הגליל, וחנן ממן, דיברנו על כך שהוא עייף, שהוא לא מספיק נייד, אבל תראה כמה חכם התנועה הזו לעומק, הנגיעה הרכה הזו, יודע שטורג'מן נמצא שם. מה אתה אומר? זה טורג'מן או ברקמן? תכף נראה. נראה כמו הרגל של ברקמן. למרות שטורג'מן כבר מתפלל מביט למעלה, מודה למי שצריך. בוא ניתן את הקרדיט לטורג'מן יותר. לא אופייני להגנה של נוף הגליל. 70-30 טורג'מן? אני חושב שזה ברקמן, יסלח לי טורג'מן. אני מסכים איתך. אבל אתה יודע, אם לא ברקמן, טורג'מן שם את זה, בכל מקרה אחת אחת, בנוף הגליל, עושה את השינוי שלה עם אזולאי שמפנה את המקום שלו, ואקווה נכנס עכשיו, דיוויד אקווה, האיש הגיע כמושל ממכבי חיפה. אולי מעט מאוחר מדי, רגע לפני תכננו יוחנבוים את החילוף הזה, לא הספיק ומשלם. אקווה ייכנס לאותה עמדה בצד שמאל. חילופים גם בהפועל חיפה, אלון טורג'מן, כן כבש, לא כבש, מסיים את חלקו במשחק הזה, לא במשחק גדול של טורג'מן. אנחנו רוצים לשמוע את רענן. כן, חילוף שתוכנן עוד לפני השער, השניים האלה שנכנסים עכשיו, גם נועם כהן, גם אלן אושבולד, כבר היו מוכנים ליד הספסל עוד לפני ההתקפה של השער. ראיתם, טורג'מן הוא זה שיפנה את מקומו, וגם דור מלול, כאמור, בלי קשר לשער שנכבש. הנה אלישע לוי מחליף איתו כמה מילים עם טורג'מן, מחבק אותו, והשניים מפנים עכשיו את מקומו. כן, אז חילוף כפול, לא משולש, אבל כן חילוף כפול בהפועל חיפה, רגע אחרי השער שלה. דור מלול בחוץ, טורג'מן בחוץ. בוא נראה איך השינויים האלה יעשו טוב להפועל חיפה. מי שעוד היה אמור להיכנס, או אחד, במקום אחד מהשניים הוא משפטי. חכה להזדמנות שלו אולי.
מאוחר יותר. אלן אושבולט הסלובני בן 25 היה בשתי העונות האחרונות בסלובן ברטיסלאבה, שיחק גם קצת בבולגריה, החל את הקריירה ובילה עונה אחת אפילו כמושאל לקבוצת המילואים של בורוסיה דורטמונד. מספרים יפים היו לו בנבחרת הצעירה של סלובניה. ופה נראה אותו כאן, עבירה זו של טוויטו ולואי טאה. הנה הסלובני בן ה-25 אושבולט לא היה קשיר במעט האחוזים, דבר על כך שיזקק לבדיקת MRI עוד לפני המשחק, כן. אבל נמצא על קר הדשא ויש לו חצי שעה להשלים את המהפך עבור הפועל חיפה. האם הפועל חיפה בדרך למהפך הזה עם נועם כהן? כניסה גדולה שלו לרחבה, וריין שרייבר נותן להפועל חיפה עבירה על סף הרחבה, וגם כרטיס צהוב ל... לא! כרטיס אדום לאום ארבע, כי ריין שרייבר מפרש את זה כמניעת מצב ודאי לחיבושיו. כן, בר רואה שהוא מאחר, שהוא לא יצליח לעצור את צעדים הארוכים של אושבולט, ואין ספק שאם אושבולט עושה את הצעד הנוסף, עוד כדור גדול של חנן ממן, רואה את התנועה לשטח, כאן בא, מבצע את העבירה, הוא רוצה לעשות אותה מחוץ לרחבה, בכדי לא לגרום לכדור מונשין מ-11 מטרים, אבל כאן, ברגע שאושבולט לוקח את הכדור פנימה, הוא מגיע לאחד על אחד, החלטה שאני מסכים איתה, עם ריין שרייבר. כן, אם הזווית הייתה יותר צדדית, אם זה 2-3 מטרים הצידה, אולי אפשר לשקול את זה אחרת, אבל ברגע שהוא עשה את התנועה לעומק... הוא עם הפנים לעומק, הוא לא עם הפנים לכיוון דגל הקרן, אין שם אף שחקן באזור שיכול להגיע לעמדת חיפוי, בא, זורק את עצמו בניסיון אחרון למנוע מצב ודאי, וריין שרייבר פוסק נכון, והמשחק בשתי דקות בורח לאוכנבוים. בואו נראה את חנן ממן, בואו את החוצה. זה לא הערב שלו בינתיים, גם הוא יודע את זה. לא נחזור על המילים של חנן ממן, אבל הפועל חיפה, הנה, מרימה את הראש, מצליחה להשיג את השוויון, עכשיו גם מול 10 שחקנים. לא הערב שלו, אבל בשל שער. אז זה חנן ממן, מביא את המספרים גם במשחק פחות טוב, וזה מה שעושה הבדל בין שחקן טוב מאוד לשחקן בינוני, לדעת לתת את המספרים גם בימים פחות טובים. בטרצי. לנוף הגליל, עכשיו המשימה שלה קשה מאוד בעשרה שחקנים. סגירה טובה מאוד של ואבא, ראינו את המהלך של אושבולט בנגיעה הראשונה שלו בכדור, ראינו שהפועל חיפה הביאה לכאן שחקן שכן יודע מה לעשות עם הכדור. רום ארבע שהחמנו לו במחצית הראשונה, הנבחן של נוף הגליל, קבל את האדום, אך נראית הבית עם הפועל חיפה. קריית שמונה וחדרה מסיימות בטקו אפס היום. הפועל חיפה רוצה עוד אחד כאן כדי לטפס ל-10 נקודות ולהבטיח היום את הכרטיס שלה לחצי הגמר. יש עוד הרבה זמן בשביל שתי הקבוצות לעשות משהו כאן. שממשיך את השאלה שלו בנוף הגליל ממכבי חיפה, בחור הגנאי בין ה-20, עכשיו יורד אחורה לחפות על החיסרון ובאדום, אבל הפועל חיפה מנצלת בדיוק את החור הזה. חנן ממן משאיר בעקב, חכם מאוד ללירן סרדל שנכנס יותר מדי לעומק, רץ מהר מדי ולא קרא נכון את המחשבה של ממן. נחמני, נוף הגליל בעקבות ההרחקה כמובן עוברת לקו 4, אבל גם מסיטה את שוקרני לצד ימין בקישור. סתיו נחמני עובר לצד שמאל במערך של 4-4-1 עם פרייטר כחלוץ חוד, כדי לנסות ולעצר את צעדיה של הפועל חיפה. דניאל משחרר מצוין את הכדור, והנה שוקרני דוהר קדימה, אבל לא רואה את פדידה שניגש אליו כדי להפריע לו, וזה יש של נוף הגליל.
פטרצי. אין שם אף אחד, יש שם את אוהד לויטה. חנן ממן. השתחרר נהדר בינתיים, עכשיו אל סרדל. הולך לתוך הרחבה, אל פרקמן, שמנסה להוריד לשוער שלו מרינוביץ'. כמעט זה עולה לו ביוקר. רושבולט, עט על הטעות הזו, מחכה לה. רושבולט, מהרגע שנכנס, משפיע על המשחק של הפועל חיפה בצורה טובה. הניידות, המהירות, התנועה שלו לעומק. משהו שלא קיבלנו מתורג'מן היום. גם סוחט שם את האדום, גם עכשיו עם ההזדמנות המסוכנת. שייבר רוצה לשרוק, אבל מחכה לראות שהפועל חיפה יוצאת קדימה ועושה בצדק, כי הפועל חיפה עכשיו יכולה לעשות את ה-2-1, אבל לא מצליח להסתדר עם זה. פוגנים. קבלת הכדור של פדידה תוקעת שם את ההתקפה הזו, הכדור מעט נתקע לו מאחור, שם בתחילת המהלך 4-2. כאן פדידה צריך לקבל את הכדור קדימה, הוא מושך אותו לאחור, ועד שהוא משתלט עם ימין, קו ההגנה נסוג, גם המסירה לבוגנים חלשה מדי. פה הטעות, האובר ביטחון של, של ברקמן עם ההחזרה לאחור למרינוביץ'. כן, ונוף הגליל רוצה לעשות את החילוף השני של הכובש השער שלה מהנקודה הלבנה. פרייטר התעייף במחצית הזו, מפנה את המקום שלו למתאוס לימה, ברזילאי בן ה-28, שכבר מכיר את המגרש הזה, שיחק בנוף הגליל בעונה שעברה, הגיע מהליגה הקרואטית, 9 שערים היו לו ללימה בעונה שעברה. הוא נהדר לא מעט בשל פציעה, סך הכל עונה נהדרת ללימה. חלק משמעותי בהפלה של נוף הגליל, ובאופן טבעי, בנחיתות מספרית, צריך רגליים קלות, טריות, קדימה. כן, דיברו עליו בנוף הגליל כאחד הזרים הכי טובים שהגיעו לקבוצה הזו, בטח בשנים האחרונות. בואו נראה אותו עכשיו, כשהקבוצה שלו בצרות, בעשרה שחקנים, אבל עם המתפרצת, עם שוקרני, יש לו את לימה, נגיעה ראשונה בכדור, זה בורח לו קצת הצידה, ואבא ניגש אליו. עדיין לימה. השתחרר גם מפדידה, זה יהיה של הפועל חיפה. של עבודה של גל הראל, זה מגיע לברקמן. שייבר חיכה, וצהוב יגיע לטוויטו, אין ברירה. הופעות היו לו בהפועל באר שבע לדודי טוויטו, אישה מאוד רצה אותו וגם קיבל. חזק, דיוויד אקווה. בנוי לא רע בכלל. אבי חיפה שם עליו את העין. אני אתן לתת לו להשתפשף קצת בקבוצה הזו לנוף הגליל. שוקרני, פעיל מאוד במחצית השנייה, אבל אם דיברנו על פערים, יש עכשיו פערים עצומים בין השחקנים של נוף הגליל, וקשה לה מאוד לפתח התקפות ראויות ולהגיע להזדמנויות. באופן טבעי נוף הגליל תתבסס בעיקר על התקפות מעבר. כן, רוחן בוים אחרי המחצית הראשונה היה מבסוט, אבל בינתיים סיפור אחר במחצית הזו. לא שהפועל חיפה גדולה, אבל הציגה את השוויון. נוף הגליל בעשרה שחקנים, ואנחנו רוצים להזמין אתכם לבחור את השחקן המנצח במשחק הזה. יכנסו לאפליקציית ספורט אחת ואולי תזכו בפרס.
אתם יודעים את הצבעים של כל המועדונים, אבל איפה הפנסיה שלכם, אתם יודעים? אלצ'ולר שחם פנסיה. התגעגענו לקהל. DVD, share the moment. ריפלי ג'ינס. עכשיו גם באתר. הנה לימה, נחמני מתגנב ונחמני כמעט כובש. אני לא בטוח שלא הייתה שם נגיעת יד, סתם נחמני טוען לנגיעת יד, אבל התקפה גדולה, שוב פטרצי עם כדור גדול ללימה, לימה מוצא את נחמני שצריך לבעוט בצורה חדה יותר, ולא איזה צ'יפ רח. כן, ניסה להקפיץ את הכדור הצידה, למזלה של הפועל חיפה זה לא נכנס, אבל זה היה קרוב מאוד, ל-2-1 של נוף הגליל, פחות מ-20 דקות, עד לסיום. אין עבירה של בוגנים, גונב את הכדור, סרדן נכנס לרחבה והכדור לא מגיע לאף אחד מהשחקנים של הפועל חיפה. נועם כהן, שחקן שגדל במכבי תל אביב, הגיע מהפועל חדרה להפועל חיפה. על קר הדשא, הכדור הזה לצד השני, מרינוביץ' מאגרף. מרחיק את הסכנה לשוקרני, אבל חוץ מלימה אין לו אף אחד, רק בצד השני עכשיו מצטרף נחמני, אבל זה מעט מדי עבור נוף הגליל שחייבת לחשוב על פתרונות לצד ההתקפי. עכשיו היא צריכה לעסוק בהגנה, חנן ממן מקפיץ את זה, מרינוביץ' לוקח. נוף הגליל מאוד מאוד עייפה, השקיע הרבה מאוד מאמץ במחצית הראשונה עם לחץ ועכשיו היא בנחיתות מספרית. הפועל חיפה לא צריכה לרוץ קדימה בכדורים ארוכים, היא צריכה לנצל את השטחים שנוצרים, את העייפות, לצרף, להניע את הכדור דרך עוד שחקן בקו קישור. נתראה את ההרחקה הרעה הזו. עכשיו אבא מתקן ומבקש סליחה מלו הייתה. סרדל, גל הראל, חנן ממן, אלירן סרדל, התקפה מבטיחה של הפועל חיפה, שצ'קול מתערב ומרחיק, אבל זה מה שאנחנו כנראה הולכים לראות עד לסיום. הפועל חיפה תוקפת עם בוגנים ברגל שמאל, מחפש את הפינה הקרובה, תגובה נהדרת של מרינוביץ' לכדור שבסופו של דבר היה חלש. הפועל חיפה צריכה לקבל החלטות נכונות. כאן הכדור מגיע לבוגנים, בועט עם רגל שמאל, ביתה חלשה שלו. לפני כן ראינו את סרדל מקבל כדור, החלטה לא נכונה. שוב, גם כאן יש נגיעת יד קשטן, אבל זה לא פנדל. אני לא חושב, כדור אולי אפילו על הכתף. על החזה של ואבא, נחמני עם נגיעה רכה מדי. כן, רואה את זה שוב, זו באמת הזדמנות גדולה לנחמני, התגנב שם, עשה את זה באמת יפה. תראה את הפערים שיש בין 6-7 שחקנים בנוף הגליל לשער, אי אפשר לבוא אליהם בטענות, אבל הפועל חיפה צריכה לנצל את זה, לרווח את המגרש. הפועל חיפה רוצה לנצל את זה, עוד כדור לעבר השער, זה יוצא החוצה, לא בפעם הראשונה, הפועל חיפה מנסה מחוץ לרחבה. אבל גם הפעם זה לא מדויק. מנצ'סטר יונייטד. עם ההחתמות המסקרנות שלה ועם ברונו פרננדש, אחד ומיוחד. הליגה האנגלית חוזרת, נוריץ' מחכה לליברפול. איזה כיף, איזה כיף שהפרמייר ליג חוזרת אלינו לעונה חדשה, מותחת וגם פתוחה עם הרבה קבוצות מצוינות. אתה אומר מותחת וגם ויקי כחלון מותח. אז הנה אנחנו רוצים לנצל את הפסקת השתייה הזו כדי להזמין אתכם לבחור שוב את השחקן המנצח. ייכנסו לאפליקציה שלנו, אפליקציית ספורט אחת, ותוכלו לזכות בפרסים. רק עלה מחזירה לכם 25% מתנה בתווי קנייה דרינקר. שנה טובה, מה? רוכשים ביטוח רכב מגדל פיקס בוואלה ביטוח ומקבלים הטבה סודית. לפרטים חייגו. חדש, גו אקסטרה, 25 גרם חלבון בטעם אננס ובטעם אפרסק. גו. קצת יותר מרבע שעה עד לסיום כאן. אנחנו רוצים שוב לחזור לרגע הזה של אושבולט
ועקבותיו בא עד לנקודה הזו. קשטן, אני חושב שהנבחן של נוף הגליל היה לא רע, וגם כאן, תשמע, מה יכול היה לעשות יותר טוב מזה? כן, ניסה, הקריב את עצמו לטובת מניעת מצב ודאי. אתה יודע, זה לא עומד לזכותו של בלם נבחן לקבל אדום, אבל אני בטוח שאוכלנבוים ראה אותו כבר בשניים ושני שליש משחקים בכדי לקבל דעה יותר שלמה לגביו. לא, תראית, ווילי רוטשטיינר הגיע עד לאצטדיון גרין כדי לצפות במשחק הזה, מנצל את הפסקת השתייה כדי לעשות טלפונים. זה לא היה פסק זמן, כי המאמנים שם כינסו פסק זמן, לא הפסקת שתייה. מאמן הלאומי עושה את הבדיקות שלו גם בגביע הטוטו. עוד חילוף בנוף הגליל, ויקי כחלון, הזכרת את המתיחה שלו, מפנה את המקום שלו, את לובין, הצעיר בן ה-20, כבר הספיק לטעום מהקבוצה הבוגרת של נוף הגליל בשנתיים האחרונות, נכנס עכשיו במקומו. גם ויקי כחלון עבד קשה מאוד פה באגף. כן, בעיקר במערך של שלושה בלמים, עשה הרבה מאוד מיוצים לאורך הקו, בהצטרפות קדימה ובחזרה לאחור, ונגמר לו האוויר. אותו דבר גם צ'קול מאוד מאוד עייף בצד שמאל, כרגע הוא נשאר על קר הדשא. עושה נכון, נכון, שהוא מרענן מאחור. סקולובין הוכיח שאפשר לסמוך עליו, גם בעונה שעברה שיחק לא מעט ועשה עבודה טובה. חילוף השלישי בשלוש פעימות של הפועל נוף הגליל. לימה, אקווה. בקביע טוטו אין פעימות, אפשר לבצע חמישה חילופים, כי עוד לפני התקופה שאנחנו לא רוצים להזכיר, היו חמישה חילופים בקביע טוטו. תשמע, הזכרת את זה, זה כבר מאוחר מדי, אבל אהבתי. גם הפועל חיפה עוד מעט תעשה עוד שינוי. אלישע יודע, חשוב לו מאוד לצאת מכאן עם ניצחון, וכבר עם הכרטיס לחצי הגמר. חנן ממן, כדור לתוך הרחבה, וזה כמעט נכנס. הניסיון של אירן סרדל. כדור גדול של חנן ממן, וביצוע מדהים של סרדל, התנועה שלו לעומק, המפגש עם הכדור, נותן ספין לכדור עם החלק הפנימי, אבל לא מספיק מסורב לכיוון השאר. ארבעה שערים היו לו לסרדל בעונה שעברה. כמעט כמעט עושה את ה-2-1. אנחנו סוגרים 77 דקות. גל הראל להפועל חיפה, נוף הגליל עכשיו לא קיימת בכלל מבחינה התקפית. צריכה להיזהר, סרדל מכניס את הכדור, מצוין. הנה הזדמנות ל-2-1. אושבולד בוחן את מרינוביץ' שדרוך בין הקורות. סרדל שלא הרגשנו אותו יותר מדי בחלק ההתקפי, עם שתי פעולות טובות בהתקפות האחרונות, הנגיעה הזו, וגם אושבולד מוכיח שמדובר בחלוץ טוב להפועל חיפה, פעולה חדה, התנועה האלכסונית שלו מתוזמנת. עושה רושם טוב בדקות שהוא על קר הדשא. ממן, איזה כדור, יש דגל לנבדל. יופי של מסירה של חנה ממן. עכשיו ההזדמנות לבצע את החילוף, איתי בוגנים מפנה את המקום שלו, ואנחנו רוצים לשמוע את רענן, בבקשה. כן, עוד חילוף שעושה אלישע לוי כדי קצת אולי לעורר את החלק הקדמי שלו. אלטרוביץ' ייכנס עכשיו, איתי בוגנים יוצא. אלישע לוי כל הזמן דוחף את השחקנים שלו, אומר להם תאמינו, תאמינו, מבקש מהם לשחק בסבלנות, אומר יש לנו עוד זמן, אנחנו יכולים לתת את הגול, רק תאמינו ושחקו בסבלנות. תודה רענן. אז אלטרוביץ' ייכנס לאותה עמדה בצד שמאל, וכבר קבע שער בגביע הטוטו, אלישע רוצה לקבל ממנו עוד אחד. אחד משמעותי. בחור הזה בן 21, האריך חוזה בהפועל חיפה עכשיו עד 2022-23. שחקן שגדל בהפועל חיפה מגיל 12, בכל השנתונים סיים כמלך השערים. בכל העונות בהן שיחק, והתאושש מהדבר הזה שלא מזכירים, אי שם בסוף 2020. דקה 80 הגיעה אלינו,
1-1 בינתיים. הפועל חיפה רוצה להשלים מהפך עם לירן סרדל. דחף קלות, אין עבירה כמובן. עכשיו, רום כהן עושה את העבירה. מאבק לגיטימי. גוף אל גוף עם צ'קול, אין פה עבירה. שקודם ראינו אותם, הם היו יותר שמחים, אבל עכשיו אוהדי נוף הגליל נפלה רוחם, אבל הקבוצה שלהם נראתה באמת לא רע בכלל, עד האדום, עד השער השוויון, אבל שימו לב לחבר'ה הצועלים שהגיעו מחיפה, הם רוצים לדחוף עוד קצת את הקבוצה שלהם בדרך ל-2-1. דיברנו על כך שהמשחקים האלה מהווים מחנה למאמנים ונותנים להם איזשהו עומדן. אחד הדברים שאני בטוח שאוכלבום יודע גם מבלי להזדקק למשחקי גביע הטוטו, עובדה שהסגל שלו קצר. וברגע שהסגל קצר, הנה אנחנו רואים את צ'וקול, דיברתי קודם לכן על כך שהוא מאוד מאוד עייף, וראינו את כחלון. בליגה, כשיש פציעות, כשיש הרחקות, צריך סגל עמוק, זה יכול להיות לרוע אצל נוף הגליל. בן שטרלינג, אז עכשיו במקומו של שקול. שטרלינג עם קשר ישיר להפועל חיפה. ממנה גם הגיע, בנו של אורן. אני חושב שהבחור הצעיר הזה, צ'קול, שעכשיו יורד החוצה, עשה פה יופי של משחק. אנחנו זוכרים את המהלך הנפלא שלו שהוביל לפנדל של נוף הגליל. ולאוכנבוים בהחלט יש על מי לבנות בעמדה הזו. כן, בהחלט עשה עבודה טובה. שטרלינג ייכנס לקו קישור. שוקרני עובר לשחק בעמדת המגן הימני. סקלובין ישחק בצד שמאל. אז גם הרבה מאוד שינויים פנימיים הכניסה הזו. כי אין לו מגן שמאלי טבעי נוסף. גם היום מילטר עם צ'וקול בקו שלושה בלמים, זה עבד בצורה נהדרת. שוב, נקודות שאוכנבוים ונוף הגליל יצטרכו לתת עליהם את הדעת. הפועל חיפה רוצה את המהפך עם אלטרוביץ' בתוך הרחבה, נעצר אצל מרינוביץ'. אלטרוביץ' חייב היה לפרגן ולא למסור לבד. שוקרני הוסט לעמדת המגן הימני. הוא מאוד מאוד עייף, הוא עשה משחק יוצא מן הכלל עם ניידות מצוינת, אבל כאן הוא פשוט חסר אנרגיות וכוחות מול השאיטה הזו של אלטרוביץ'. הפועל חיפה צריכה לנצל את העייפות של שוקרני. ועוד נקודת אור בהפועל נוף הגליל, השוער סטפן מרינוביץ', יציב, עומד, לא עושה טעויות. אבל צריך לומר שגם לא היו יותר מדי איומים לעבר המסגרת, הוא לא נבחן בצורה משמעותית, אבל בהחלט מקרין שקט על ההגנה שלו. ניו זילנד יש שקט. אבל עכשיו אין שקט אצל הפועל חיפה. דניאל גונב את זה. ויש אל נוף הגליל שתוכל טיפה לנשום אוויר. 83 דקות, פחות משבע נותרו עד לתוספת הזמן כאן. נחמני לא מגיע. שם את נועם כהן. צהוב, עיכוב הוצאת הכדור, סקלובין. נוף הגליל, מה אכפת לה? יכולה להעביר את הזמן.
עד הסוף, אין לה בעיה. לימה, נראה מה הוא עושה, אבל דידה שולח שם רגל כדי לגנוב לו את הכדור. מכל קרב הקפיצות והניתורים הזה, נוף הגליל זוכה בכדור. הפועל חיפה, קדימה, חייבת להיות מדויקת במתפרצת הזו. עם לירן סרדל, וזו כבר לא מתפרצת. מי מביא להפועל חיפה את הכרטיס לחצי גמר גביע הטוטו? אולי גל הראל. יואב כץ לא התנגד לדרבי בחצי הגמר. יכול להיות שזה יקרה. בשביל זה הקבוצה שלו צריכה להגיע לשם. פחות מחמש דקות נותרו עד לתוספת הזמן. גל הראל הוא המוחלף הבא של הפועל חיפה. ראוף ג'בארין בן ה-19, עכשיו קבוצת הנוער, נכנס במקומו. ג'בארין שמגיע אחרי הארכת חוזה, חוזה חדש במועדון לחמש שנים קדימה. רוצים ממנו ונותנים לו את הקרדיט. נסכנין מול הפועל קריית שמונה, מחזור האחרון בגביע טוטו, זה יקרה ביום שבת. אני בטוח שבני סכנין רואה מה שקורה עכשיו בגרין ומייחלת לשריקת הסיום בתוצאה הזו. אז הדברים יהיו בידיים שלה ביום שבת. ג'בארין משחק בעמדה מעט קדמית יותר, מי שהולך טיפה אחורה הוא סרדל. הנה טעות שם ועכשיו ניסיון הזה מחוץ לרחבה, לא עולה יפה. אתה יודע, יש חוצפה של ילד צעיר, יש חוצפה חיובית, פה הוא פעמיים חצוף בעיניי, ממהר מדי, קודם לכן ראינו אותו נכנס עד הקו במקום לפרגן, בועט לשער. צריך להגיד שגם מאז ההרחקה, הפועל חיפה לא באמת מנצלת את היתרון המספרי שיש לה על קר הדשא. בגלל פעולות כאלה שממהרים לבעוט ולא מחכים להצטרפות של שחקנים נוספים ולא עושים את הפעולות בצורה שקטה וסבלנית כמו שביקש אלישע לוי ודרך הקווים, ועושים עבירות מיותרות שמרגיעות את המשחק. ובפעם האחרונה הערב אתם מוזמנים לבחור את השחקן המנצח. כנסו לאפליקציית ספורט אחת ואולי תזכו בפרסים. כמו חדש, מגדל פיקס, בלי השתתפות עצמית ובלי שהפרמיה תתייקר. תוכנית הספורט של 103 FM, כל ערב בשש. סדרת מזגני אלקטרה אקסקלוסיב אר, מרגישים את מלון היוקרה אצלכם בבית. בשלב הזה, הבחור הזה, ירון אוכנבוים, יהיה מרוצה מתוצאת טקו, בטח אחרי שהקבוצה שלו נקלעה לפיגור, לחיסרון מספרי. אחרי מחצית ראשונה מצוינת, יש עם מה לעבוד בנוף הגליל. קבוצות ליגת העל יישמרו. גם האיש הזה, חנן ממן. הפועל חיפה מתקרבת, רושבולט עושה סיבוב, אבל נבלם. כל השחקנים של הפועל חיפה בשטח המגרש של נוף הגליל. שתי דקות עד לתוספת. רושבולט לממן, עדיין עם הכדור, עד אקווה. אבל נוף הגליל לא מצליחה לצאת מהספח הזה. עכשיו היא יכולה לנשום קצת. נחמני סוחד את העבירה מוואבא שמקבל כרטיס צהוב. זה נראה בהפועל חיפה שכל אחד רוצה לקחת את התהילה לעצמו, כל אחד רוצה להפקיע את השער, ונחמני נותן קצת אוויר עם היכולת הטכנית. ואבא מתמהמה בכדור הראשון, נותן לכל שחקני נוף הגליל לצאת קדימה. וזו הזדמנות לנוף הגליל לנצח במשחק הזה. כשאנחנו נכנסים לדקה 90, שוקרני אקס הפועל חיפה ישמח מאוד למצוא את אחד החברים שלו ברחבה. שרן שרייבר
יסיים לסרוך את סרוכיו. שוקרני מקפיץ את זה לתוך הרחבה. המון חיפה יוצאת מזה עם פדידה. פטרצי מפריע לו. ממן, נועם כהן. נראה כמה זמן מוסיף ריין שרייבר למשחק הזה. כמה זמן יש להפועל חיפה בכל זאת לצאת מכאן עם ניצחון. סרדל לכהן, שש דקות. זה הרבה מאוד זמן לעשות שער. שאולי יגיע כבר עכשיו. ממן מקפיץ. ברקמן מרחיק. הרבה מאוד אדומים נמצאים שם. הכדור הזה נבלם לקרן לזכותה של הפועל חיפה. היו הרבה חילופים, אבל אני לא בטוח ששש דקות זו תוספת הזמן הראשונה. הרבה חילופים, פסק זמן של שתיית מים, שריחת הסרוכים של ריין שרייבר. הוא הגיש את עצמו בעוד חצי דקה. אני חושב שההחלטה נכונה. האורח של אלישה בודק טוב טוב את הדקות האחרונות ליד הספסל של הפועל חיפה. שיגידו מזל שלא בצבע שחור. פטרצי גם לא, כבר אין אוויר. אקווה לעברו של נחמני, לא הייתה עודף אחריו. נחמני בהרבה חוכמה שולח את זה אחורה לשוקרני. הפועל חיפה ממשיכה לשחק לידיים של נוף הגליל, שבדרך לתיקו השני ברציפות שלה. סרדל נכנס לפנקס. אחרי עבירה לסולומון דניאל. פעולת חכמה של סולומון דניאל, מסתובב לאחור, לא רץ קדימה, לא מאבד כוחות, וגם סוחט את העבירה והצהוב. סוחט את השעון. של הפועל נוף הגליל. החבר'ה שהגיעו מחיפה יחזרו הביתה כנראה בלי הכרטיס לחצי גמר גביע טוטו. יש עוד כמה דקות, עוד מעט להב דן כנס בנוף הגליל. עוד בחור צעיר בן 20, קשר של הקבוצה הזו, גדל בנוף הגליל. הפועל חיפה עדיין במקום הראשון בכל תוצאה שלא תהיה כאן היום, אבל כבר לא תהיה תלויה בעצמה. ניצחון של סכנין ואיתה פי לחצר. אלא אם כן, הפועל חיפה בהתקפה עכשיו עם פדידה וחנן ממן העייף. כדור לתוך הרחבה! 2-1 להפועל חיפה! וזה האיש, חנן ממן, עם הבישול השני שלו. אלטרוביץ', אני חושב, הוא הכובש, כן, אבל ממן, שביקרנו אותו ואמרנו שהוא עייף ולא במיטבו, אז אם הוא לא במיטבו עם שני בישולים, אחד מהם לשער ניצחון, מה יהיה שהוא יהיה במיטבו? הפועל חיפה בדרך לחצי גמר גביע הטוטו. כן, מתסכל מבחינת אוכן בו, משמח מאוד מבחינת הפועל חיפה בתוספת הזמן. העייפות של שוקרני וכדור גדול של חנן ממן. אלטרוביץ' מסתנן שם בין ברקמן לבין שוקרני, שהוסט לעמדת המגן הימני, עייף מאוד. המחמאות בעיקר לחנן ממן, תראה איזה כדור גדול הוא נותן. ושוקרני פשוט, שני צעדים הוא היה צריך לעשות, לא היה לו את הכוח. אלטרוביץ' נוגח מקרוב. אי אפשר גם לנקות את השוער מרינוביץ', כדור כזה שנמצא הרבה זמן בדרך, יכול היה וצריך היה לצאת אליו. אולי הוא בנה על שוקרני וברקמן, שכן יגיבו נכון לכדור הזה, זה לא קורה. אלטרוביץ' עם שער הניצחון כנראה של הפועל חיפה.
אם דיברת על סכנין שתהיה תלויה בעצמה, היא כבר לא תהיה תלויה בעצמה. הפועל חיפה עושה את זה עמוק עמוק בתוך תוספת הזמן, ועושה 2-1 מול 10 שחקנים של נוף הגליל. הבחור הצעיר הזה שנכנס ועלה מהספסל קבל את המתנה הגדולה מחנן ממן ושולח מסר למועדון והערכת החוזה שלו. יופי של סיומת. והחבר'ה, ספיק להם, בואו נחמוק מהפקקים ביציאה מאצטדיון גרין. חבר'ה, תנו עוד טיפה, עוד טיפה, עוד דקה להגיד תודה לשחקנים שבאמת עשו פה מאמץ ועבודה מאוד קשה על קר הדשא. בהחלט מגיעות מחמאות לשחקני נוף הגליל, הם קרסו בסופו של דבר בנחיתות המספרית, וזה חומר למחשבה שוב לנוף הגליל, גם להעמיק את הסגל, וגם בליגה היא תשלם על נאיביות. במחצית הראשונה היא יכלה והייתה צריכה להוביל 2-0 קל, ובסופו של דבר היא ככל הנראה תרד מנוצחת מהמשחק, במשחק הזה, ואלו דברים שיקרו לה גם בליגה אם היא לא, אם היא לא תימנע מהנאיביות. שניות אחרונות באצטדיון גרין. עכשיו הפועל חיפה כבר לא ממהרת, היא בדרך לניצחון. עוד כמה שניות הפועל באר שבע בחצי גמר גביע טוטו, גם מכבי חיפה שם אחרי הניצחון במשחק אלוף האלופים על מכבי תל אביב, ועכשיו גם הפועל חיפה המצטרפת לחצי גמר גביע טוטו, מנצחת 2-1 את נוף הגליל. ובשורה התחתונה, זה הגיבור חנן ממן, וזה האיש אלטרוביץ' ששם את זה בפנים בדקה 93 כדי לשלוח את אלישה לחצי גמר גביע טוטו. ברכות. כן, ברכות להפועל חיפה. חנן ממן סומן כאיש המשחק בהפועל חיפה לפני המשחק, לא משחק גדול שלו, עם שני בישולים ענקיים.